האח הגדול, אנחנו רוצים לשאול אתכם שאלה, אתם תענו לנו חזרה. אוקיי, מי לדעתכם הוא זה שצריך לקחת את הפרס? יוסי בובליל! בטוח, למה לדעתכם בובליל? כי הוא מלך, הוא מנהיג. ומי לדעתכם צריך ללכת הביתה? שי! מה העניינים? רגע, בואי איתה, את לא רואה? טוב. תגידי, את רואה האח הגדול? כן. מי לדעתך ייקח? עינב בובליל? אין עליה. וואלה. ומי צריך ללכת הביתה ישירות? ונסה דחוף שתלך הביתה. ונסה? דחוף. טוב, שיהיה לך חג שמח. תודה. ונסה, שפרה המגעילה הזאת. מי? שפרה המגעילה. ומי הבן שצריך ללכת? מי צריך לקחת? יוסלה. מה קורה בנות? לא צריך? יאללה ביי. שלום לכם. ברכה. מה שלומכם? עם אמא ובן? כן. שלום. טוב, תקשיבו רגע, אני עושה סקר על האח הגדול. מי לדעתכם צריך לקחת? יוסי. יוסי? יוסי בובליל? ומי לדעתכם צריך את הביתה? שי. שי? אוקיי, אז רציתי לאחל לכם חג שמח. אני כמו צ'ינו, אין. צ'ינו מספר 1 אחי. איזה צ'ינו? צ'ינו על מזרק, וואלה. אין עליו, אין. לא היה ולא יהיה כמות בן אדם מה קשור עכשיו בתכנות צ'ינו, האלה. אבל, רק אחי? צ'ינו אחי, צ'ינו. מספר 1 צ'ינו. יאללה, אוהבים אתכם, חג שמח. ביי. אהלן. היי, מה העניינים? חג בסדר, שמח. חג שמח. אתם רואים החג הגדול, כן? בוודאי. כולל ערוץ 20? כן. יופי, מי לדעתכם צריך לקחת את הפרס? יוסי? יוסי. וואלה, ומי לדעתכם צריך ללכת הביתה? שי. אבל שי טוען שהוא המנהיג של כל החבורה הזאת. בגלל זה הוא צריך ללכת. בסדר, מה קורה? איך השווארמה חיה? איזה שיפוט. תגיד לי, כן. אתה רואה האח הגדול? לא, מי רואה את הדבר הזה? למה, מה וואלה, יש שם? כלום, לא ערוץ 20 לא כלום? לא, שום דבר. מה יש שם? רציתי לשאול אותך, את מי אתה חושב שיזכה? לא יודע, כולם משגעים אותי, יוסי גוגלי, יוסי דודלי. באמת? וואלה, תאמין, אולי יוסי הזה, ההוא המגניב הזה. נכון, חמוד. כל הזמן מדברים עליו. לא, הם כל הזמן מדברים עליו, אז בטח הוא יזכה. הבנות שלי שרופות על ההוא, עם החרטו שלו. מי זה? ההוא בובלי, גוגלי. בובלי. טוב אחי, שיהיה לך חג שמח, אוהבים אתכם, ביי. שמח. חג שמח. רציתי לשאול אותך, את רואה האח הגדול? כן. מי לדעתך ייקח את התוכנית? ינצח? עינב. עינב? אוקיי. עינב בובליל. כן. אוקיי, ומי לדעתך ילך הביתה שבוע, או בכלל צריך ללכת הביתה לדעתך? איתי. איתי? סבבה. תודה. ביי. אתה רואה את האח הגדול? כן, את מי אתה רוצה שיזכה? יוסי בובליל. יוסי בובליל, מגניב. ואת מי אתה רוצה שילך הביתה הכי הרבה? רנין. רנין? יאללה, סבבה. את מי אתה הכי אוהב באח הגדול? רוצה שיזכה? רק יוסי בובליל. רק יוסי בובליל. ומי אתה רוצה שילך הביתה? שי, שי, למה? הוא בתחת שלי. באמת? הוא אומר שהוא מנהיג. הוא בתחת שלי. יפה. ומה את חושבת? שום דבר? טוב, זה גם משהו.